הצגתי שני האזרחים האיטלקים שציירו את דמותה של הנערה הפלסטינית עהד תמימי שהורשעה בתקיפת חייל. הם נעצרו בידי לוחמי משמר הגבול. בהתחלה הם הובאו למתקן כליאה באתרות ששייך למשמר הגבול. הם נחקרו בשתי הזדמנויות על ידי חוקרים באותו בסיס, ושם הוחלט בעצם להעבירם למתקן כליאה ששייך למטה של אכיפה וזרים במשרד הפנים ברמלה. משום מה הוחלט על פי חוק הכניסה לישראל, זה חוק שמוענק בסמכות של שר הפנים לצמצם להם ישיבת הקבע בישראל לתקופה של 72 שעות, ובדיעבד הוחלט לגרשם מהארץ ובזה שאינם יכולים להיכנס לתקופה של 10 שנים. מדובר באמן גרפיטי, קוראים לו גוריית אקוך. הוא גר בנאפולי, הוא ממוצא הולנדי, אבל כבר הוא אזרח איטלקי. הוא בעצם נחשב כאומן בעל שם עולמי שצייר כל מיני תמונות גרפיטי בכל מקומות בעולם, בניו יורק, בלונדון, באיטליה, בכל מקום בעולם. לכן העניין קיבל גם כן איזושהי התעניינות, אפילו ראש העיר נאפולי פנה לרשויות בעניין, כי מדובר בדמות שהיא מוכרת בעיר נאפולי ובאיטליה. הבנתי שהוא הגיע בכדי לצייר את הגרפיטי של הנערה הפלסטינית עהד תמימי שנעצרה לפני מועד בזה שהורשעה בתקיפת חייל, וזה סוג של הזדהות עם המקרה ועם האירוע. אתה רואה שיש גם כן הרבה ציורי גרפיטי על אותו גדר ולא חסר כאלה, ולמה דווקא העניין הזה קיבל כל כך חשיבות וחשיפה, והעניין אולי בא בתזמון עם השחרור של הנערה הפלסטינית עהד תמימי. רגע, אז אני יכול לצלם? כן. אני אציג את המפריים. סליחה, אני... את הגרמושי. את הקרן. לקחתי... בוא נגיד בלילות שאני... הם נעצרו ביום הרביעי של ביצוע אותו ציור גרפיטי, למרות שיש שם תצפית, תצפית של הצבא, והם היו בעצם תחת התצפית הזאת מהיום הראשון, ומעניין למה האירוע הזה דווקא בוצע ביום הרביעי לאותו אירוע. يلا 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 لازم نجيب لك كرك عامل عندي دوره مش كده محمود